טוב, שלום לכולם, בואו נתחיל. אני רוצה להזכיר לכם כמה נוסחאות בנושא האחרון שלמדנו, שזה היה דיפול מגנטי. כן, הגדרנו מומנט דיפול מגנטי, מומנט כוח, ואנרגיה פוטנציאלית מגנטית שהיא אגורה במערכת של מה? דיפול מגנטי בתוך שדה מגנטי. כאילו דיפול מגנטי בלי שדה מגנטי לא יעשה כלום. וכשאומרים דיפול מגנטי מתכוונים לזרם חשמלי. אבל סגור. לא משנה מה היא צורת החוט, אבל שיהיה סגור. אם הוא לא סגור, אז אני לא הגדרתי דיפול. אוקיי? אז... למה זה חייב להיות סגור? אם הוא לא סגור, אז אין לי שטח. אם הוא לא? אז אין לי את ההגדרות, כל מה שעשיתי עבור סיגמה F, שזה שווה 0 עבור סגור, וסיגמה טאו, שזה שווה מיו קרוס בי, כן? ואז אני לא יכול להגדיר מה זה מיו. כי מיו מוגדר כ-I כפול A. ואם I לא מקיף, לא תוחם בתוכו את כל השטח, אז אין לי את ההגדרה הזו. אז ההגדרה היא עבור זרם חשמלי שהוא תוחם בתוכו את השטח A וקטור. אז זה חייב להיות סגור. אוקיי? אז זה בקיצור מעגל חשמלי. אז תזכורת. אוקיי? בואו נניח שיש לנו משהו כזה. כן? I, יש פה רדיוס A, ויש באזור שדה מגנטי, כלשהו. אם אתם זוכרים, הראינו שהכוח הוא שווה 0 בכל, כאילו עבור כל צורה, נכון? אם החוט סגור והשדה המגנטי אחיד, אז אפשר להוכיח, והוכחנו, שהכוח המגנטי הוא אפס. עכשיו אנחנו התקדמנו לא רק על, כאילו לא דיברנו רק על כוחות, דיברנו גם על מומנטים. אז מומנט דיפול מגנטי זה סומן באות מיו, ואני מעדיף לעשות את זה מיו בי. כי יש הרבה מיוים בקורס הזה. אז זה מיו בי לשדה המגנטי. אז מה זה היה? זוכרים? אז זה I כפול A, יפה מאוד. I כפול A, כאשר A זה השטח התחום בתוך ה... חוט או הזרם. קיבלנו גם ביטוי למומנט הכוח המגנטי, מומנט הכוח, שזה גם מומנט סיבוב, טרק, הכוח כפול הזרוע, או זרוע כפול כוח. אז זה מומנט הכוח המגנטי. אז זה שווה ל-R קרוס F בהגדרה ממכניקה, והוכחנו שזה שווה ל-מיו B, קרוס בי. אני הראיתי את זה עבור מלבן. אפשר להוכיח שזה נכון עבור עיגול, אפשר להוכיח עבור צורה כלשהי. והאנרגיה המגנטית, האגורה בתוך דיפול מגנטי, אז זה מינוס מיו בי דוט בי. ואז אני עשיתי את ההשוואה בין המקרה של דיפול חשמלי, שם זה היה P קרוס E, מומנט דיפול חשמלי כפול שדה חשמלי, ומינוס P דוט E. כן, זכור לכם משהו כזה? זה היה לפני הרבה זמן. אבל כדאי לכם להתחיל לעשות חזרה מעכשיו, כן? קיבלתם מכתב המלצה ממני? טוב, אז יש לך שאלה? כן. למה ההבדל הוא קרוס לכפול? מכפילה סקלרית ופה ויקטורי. למה? טוב. למה יש הבדל כזה מבחינה פיזית? פיזיקלית. כן. אז מה שאני אומר כאן, הטאו הזה מוגדר במקור R קרוס F. ממכניקה אנחנו יודעים שההגדרה היא למומנט כוח, זה כוח כפול המרחק בין הציר לקו הפעולה של הכוח. זה מכפילה ויקטורית. מה שאמרתי, המשפט הזה, זה הגדרה מדויקת למכפילה ויקטורית. עכשיו יש פה דוט, כי הגדרה של עבודה זה כוח דוט די אר או די אקס. אז זה במקור מההגדרות שלנו שלמדנו במכניקה. כאן עבודה הוא אנרגיה פוטנציאלית, וכאן זה מומנט של כוח. אוקיי? קיבלת תשובה. טוב. אני רוצה עכשיו לעשות לכם שאלה שהייתה במבחן, ונראה כאילו מה אתם אומרים על השאלה הזו. אוקיי? אז שאלה ממבחן.
נתון טייל בצורת משולש בעל צלעות A, B, אני תכף אצייר אותו, אשר זורם בו זרם I, המשולש נמצא באזור בו קיים שדה מגנטי אחיד B בכיוון הצלע OM של המשולש. אוקיי, אני אצייר לכם שיהיה ברור. אז זה מה שמצויר לנו. אז כאן זה N וזה M וזה O ונתון לנו שהמרחק מכאן זה בכלל טוב, כך שניים שניים שאני זרוק שניים שניים אז המרחק מכאן לכאן B ו-A בצבע אחר אני רוצה לצייר לכם את קווי השדה המגנטי. השדה המגנטי, הכיוון שלו, אנכית כלפי מעלה, כאן במישור הבעיה, B וקטור. אוקיי? ונתונה לנו מערכת צירים, זה X כובע, זה Z כובע, אז ציר Y, ובעצם נקודה או X? X. אז זה X, נכון. כן, X נכנס אל תוך הלוח, כך שכלל יד ימין מתקיים. X קורס Y זה Z. כן? טוב, איפה הזרם החשמלי שלנו? הזרם החשמלי הוא בכיוון הזה. יש פה I, יש פה I, אותו זרם. זה בעצם כל מה שאנחנו צריכים לדעת על השאלה, לא? חסר פה משהו? חסר משהו? פרמטר, נתון? אני אשאל. אבל מה שכתבתי שם אני ציירתי. יש את המשולש, ישר זווית, אוקיי? יש את הזרם החשמלי. אמרתי שם שהוא השדה המגנטי בכיוון הצלע OM, פה אני אתן לכם עכשיו זה B בכיוון Z כובע. OM זה בכיוון Z או כן. כיוון Y. כיוון Z, OM. כן, זה בדיוק, מערכת הצירים שציירתי, בכוונה ציירתי כאילו בהתאם לשאלה שלנו. OM מקביל לציר Z. אוקיי? טוב, מה השאלה? שואלים, מהו מומנט הכוח על הלולה. אוקיי? טוב, בואו נחשוב, נשמע רעיונות. אתה אומר סופרפוזיציה של מה? של כל המומנטים? טוב, אני מסכים. אבל אתה תעבוד קשה ולא תגמור את זה בזמן הבחינה. אתה יכול לנסות. אז אנחנו נתנו את השאלה הזו פעם, והמטרה הייתה זה לבדוק אם יש הבנה לנושא הזה. מה שקובע את המומנט של הכוח זה השטח. כי למה? כי למדנו היום ובפעם שעברה שמה? שטאו, כן? טאו שווה למיו קרוס בי. והמיו הזה זה המיו המגנטי, המומנט דיפול מגנטי. למה הוא שווה? מיו בי?
מיו בי זה I כפול A וקטור. אוקיי. זה שווה למה? I נתון לנו. למה שווה השטח A? זה A בי חלקי 2, לא? נכון? אבל זה וקטור, אני צריך כיוון. ופה אני מזכיר לכם שלמדנו שהכיוון של המיו נקבע לפי הזרם. אם הזרם הוא עם כיוון השעון, אז הכיוון של מומנט הדיפול המגנטי פנימה. פנימה זה? זה Y. אתם רואים שפנימה זה X, Y, נכון? X זה לתוך הלוח, שזה Y כובע. לכן אני מוסיף כאן Y כובע, ואני עושה פה פלוס בכוונה. שזה Y החיובי שלנו. אז זה וקטור מיו בי, מוכן. לא היה מספיק לרשום את ה-IAB חלקי 2. אני צריך וקטור יחידה. ואת זה אני לוקח ממערכת הצירים שנתנו לי. אחרי שיש לי את זה, אני יכול פשוט להכפיל בשדה המגנטי. וגמרנו את השאלה בשלוש דקות. כן, למה? זהו, תסתכלו. טאו שווה ל... אוקיי, אני מציב כאן. IAB חלקי 2, Y כובע, קרוס, כן? קרוס מה? מה השדה המגנטי? B באיזה כיוון? Z כובע. אמרו לי שהשדה אחיד? כתוב. אוקיי. ואז אתם מחשבים לי מה זה, I, מה זה Y קרוס Z. אז זה I, A, B, B חלקי 2. אז זה X או מינוס X? אם אתם אומרים מינוס, אז אני כותב מינוס. אם אני רוצה לבדוק, אז אני בודק כאן. X קרוס Y. זה Z, Z קרוס X זה Y, ו-Y קרוס Z זה X. אז אתם הטעיתם אותי. נכון? טוב שבדקתי. תסתכלו, X קרוס Y זה Z, Z קרוס X זה Y, Y קרוס Z זה X. אני עושה נכון? אני תמיד עושה את הבדיקה הזו, אני פעם לא זוכר אותם. זהו, פתרנו את השאלה. מיו תמיד מאונח למישור הלולאה, לולאת הזרם. אז זה יוצא מהלוח או נכנס לתוך הלוח, נכון? מה שמאונח ללוח כאן זה ציר Y. אז זה פלוס Y או מינוס Y. הוגדר כאן, כן? או הוגדרה כאן מערכת צירים כזו, ש-Y החיובי שלה הוא אל תוך הלוח. אוקיי? עכשיו אני מסתכל על הזרם החשמלי. אם הזרם החשמלי הוא עם כיוון השעון, זה הסכם שלמדנו אותו. אם הזרם הוא עם כיוון השעון, אז זה אל תוך הלוח. אוקיי? כלל יד ימין, תזכרו את זה. זרם עובר בכיוון הזה, ארבע אצבעות, אז האגודל פנימה זה הכיוון של מיו. אם ה-I היה נגד כיוון השעון, כן? אז הייתי רושם פה מינוס Y, שזה יוצא מהלוח, לפי ההגדרה של מערכת הצירים. טוב. האנשים שלא לומדים את זה כמו שצריך בהרצאה, מקבלים שאלה כזו, מתחילים לפתור עבור כל זרם בנפרד. לוקחים את זה, לוקחים את הכוח שפועל עליו, ואז R קרוס F. וכאן אותו דבר, אבל צריך לבחור גם ציר, ואז מסתבכים סביב איזה ציר. אבל ההגדרה שלי היא לא מתייחסת לציר מסוים כרגע, זה כללי. זהו מומנט הכוח שפועל על הלולאה הזו. זו התשובה. טוב, יופי. נגמר. עוד שאלה. השאלה שאני רוצה לעשות היא גם טובה. נעשה את זה כאן. עוד דוגמה. כמובן. הוא אמור להסתובב. אתה רוצה שנחזור ונבדוק? אז אני חוזר ללוח השני. אוקיי? אנחנו פה. מומנט הכוח הזה, טאו, באיזה כיוון הוא? זה X. X החיובי היא ימינה כאן. אוקיי, זה אומר שהמערכת הזו היא תסתובב סביב ציר X. אוקיי? אם זו הלולאה, אם זה המשולש, אז הוא יכול להסתובב באופן הזה. אוקיי? סביב ציר שעובר דרך הלולאה בכיוון X החיובי. למה? כי התשובה שקיבלתי היא בפלוס X קרובה. אוקיי? זה גם הכיוון של האנטנה הזוויתי. זה גם הכיוון של אומגה, המהירות הזוויתית. יש פה הרבה פיזיקה.
אבל השאלה כאן הייתה רק לחשב את הטאו. אוקיי? אז בואו נחזור את השאלה שלנו. נתונה לולאה מעגלית החוסמת שטח A שווה 10 סנטימטר מרובע עם I זרם חשמלי שזה 3 מילי אמפר והכיוון נתון בציור, כן? נצייר לכם. אז זו לולאה מעגלית, שהזרם זורם בכיוון הזה, זה I, והרדיוס שלה, אני לא יודע מה הוא, יכול לסמן אותו R, כן? כי אומרים לי פה מה השטח, אבל ניתן לחשב רדיוס אם אנחנו רוצים, נכון? אוקיי. טוב, באלף, אומרים לי מהו מומנט או המומנט המגנטי של הלולאה. כאן מתכוונים מומנט הדיפול, כן? אז אתם יכולים להגיד פה שמתכוונים דיפול, אוקיי? מומנט הדיפול המגנטי. אז שואלים על מיו בי. אנחנו אומרים את המילה מגנטי, האם צריך להיות פה שדה מגנטי? לא חייב להיות שדה מגנטי. כי ההגדרה היא IA. אז זה שווה ל-I כפול A. טוב, יש לנו כאן עוד הזדמנות לראות את הקביעה של הכיוון של מיו בי. אז אני רואה שהזרם כאן זורם עם כיוון השעון, אז המומנט יהיה שלילי לפי מערכת צירים כאן שלא קבעו לי, אני קובע. מה אני קובע בדרך כלל? אני קובע את מערכת הצירים הזו. זה X, זה Y, ומה זה Z? זה נקודה, נכון? זה Z. זה מה שאנחנו עושים בדרך כלל, לא? X, Y, Z, כך ש-X קרוס Y, Z. טוב, שם הם הפכו את זה, זה לא משנה. אז I כפול A, יש לי את הזרם, 3 מילי אמפר, אז אני עושה 3 כפול 10 במינוס 3, שזה מילי אמפר, כפול השטח, שזה 10 כפול, זה סנטימטר מרובע, שזה שווה למה? 10 במינוס 4. כן, איך אתם עם היחידות? צריך לשלוט בזה. יחידות זה חשוב. 10 במינוס 4 מטר בריבוע, כי זה MKS. טוב, זה הגודל. עכשיו צריך לדאוג לסימן או לכיוון. אז מה הכיוון של מיו בי? הכיוון של הזרם הוא עם כיוון השעון, אז הכיוון של מיו בי פנימה. פנימה זה מינוס Z, לפי מערכת הצירים הזו. אז זה מינוס, כן? ואני עושה כאן Z כובע. זהו, אז זה מינוס 3 כפול 10 במה? במינוס 6, נכון? אוקיי? טוב. אם אתם רוצים לרשום יחידות, אז אפשר לרשום אמפר כפול מטר מרובע, כי זה היחידות ב-MKS, והכיוון הוא מינוס Z קבע. זה היה א', סעיף קל. יש לכם שאלות? בב', אומרים לי, זה סעיף ב', נתון שדה מגנטי, B שווה שני Y כובע, והיחידות זה טסלה, או אפשר לרשום שני טסלה בכיוון Y כובע, אני אישית אין לי בעיה עם זה, אם אתם רושמים שני טסלה בכיוון Y, או שני Y כובע, שתי יחידות, של שדה מגנטי בכיוון Y, וזה ב-MKS, אוקיי? מהו מומנט הסיבוב, ככה רושמים. מהו מומנט הסיבוב הפועל על הלולאה? הפועל
על הלולאה. זה כמו השאלה הקודמת, נכון? יש לי את הלולאה, יש לי את הזרם, עכשיו מוסיפים שדה מגנטי. השדה המגנטי באיזה כיוון הוא? Y. אז אני מוסיף פה קווי שדה. איפה ה-Y? אני צודק, נכון? זה Y. אוקיי? אז זה Y. אוקיי? B. אמרו לי שהוא אחיד? טוב, זה שני Y כובע, לא צריך להגיד. כן. כן, נכון. תמיד אומרים מומנט כוח או מומנט סיבוב, מתכוונים לאותו דבר, שזה R קרוס F. אוקיי, אז כאן אנחנו נציב. יש לנו נוסחה, לא צריך לעשות מחדש את כל הפיתוח. אז זה טאו בי, זה מיו בי שחושב באלף, קרוס בי שנתנו בבית. ואז מיו בי זה מינוס 3, כפול 10 במינוס 6, בכיוון Z, וזה מכפלה וקטורית בשדה המגנטי, שזה שני Y כובע, וכאן אני לא רשם יחידות, כי גם כאן לא רשמתי יחידות, אז זה פשוט שני Y כובע. זה השדה המגנטי. טוב, אז אתם רואים שזה שווה לי מה? עכשיו עשינו את ה-Y קרוס Z ו-Z קרוס Y, אז מה זה Z קרוס Y? אז בסך הכל זה פלוס X. אז זה פלוס 6 כפול 10 במינוס 6, וזה בכיוון X. כן? כן. מה היחידות של הדבר הזה? ניוטון כפול מטר. כן? אם פתחתם פעם ספר של אוטו, כתוב שם המומנט כוח של המנוע, אז ביחידות ניוטון כפול מטר, כן? עכשיו, ניוטון כפול מטר זה גם ג'אול, נכון? כשמגדירים אנרגיה, אבל פה ההגדרה היא אחרת, זה מכפלה וקטורית. זה לא סקלרית, כן? זה מה שענינו בהתחלה. אז בואו ננסה להבין מה קורה כאן. יש לי מומנט כוח שהוא בכיוון X. כיוון X כאן הוא ימינה. לכן, המערכת אמורה להסתובב או להתנודד, לעשות סיבוב סביב ציר X הזה. זה X. ואיך אני מבין את זה? בואו נחשוב. אם אני לוקח את החלק הזה של הלולאה, הזרם כאן הוא זורם לאן? שמאלה, נכון? I. כאן בחלק העליון הזרם זורם ימינה. אם אתם מנסים לחשב לפי כלל יד ימין את הכיוון של הכוח הפועל כאן וכאן, אז כאן אני אגלה שהזרם פה זורם שמאלה, השדה המגנטי למעלה, הכוח הוא פנימה, אז F הוא בעצם X, נכון? זה הכוח. וכאן, פשוט המצב הזה, נכון? הזרם החשמלי ימינה, השדה למעלה, הכוח יוצא החוצה. אז כאן זה F, נקודה בתוך עיגול. ולכן אנחנו רואים שיש פה שני כוחות, שאחד מושך החוצה כאן, ובצד השני דוחף פנימה. אז רוצה לסובב את הלולאה סביב ציר X, כן? טוב. זה ממש הסתובב? ממש הסתובב. זה לא ככה? הוא הסתובב עד שמגיע למצב שבו המצב מתהפך, ואז הוא מתחיל להתנודד. כשלמדנו את הנושא הזה, תיארתי לכם מלבן בתוך שדה מגנטי, ואז אמרתי לכם, גם הדגמנו. נכון, אבל אני לא כל כך מובן. זה לא טוב. הוא יסתובב בהתחלה? זה מה שאני אומר, שהוא יסתובב עד שהוא יסתובב, עד שהוא מגיע למצב כזה, ואז הוא חוזר. אז הוא מתנודד. מתנודד. כן, אבל זה תנודות של... זה גם סיבוב, לא נכון? גוף שהוא מסתובב, אבל עושה תנודות. כאילו, זה לא סיבוב בכיוון קבוע. הכיוון כאן מתהפך. טוב? הרי זה נקרא ככה, מומנט סיבוב. כן. לפי מה אנחנו יודעים לבחור את סוג המערכת צירים? כי פה השתמשנו ב-YX, כן. וזה נמצא. כן. ופה השתמשנו ב-ZX וה-Y. שתי המערכות מקיימות את התנאים של מערכת צירים ימנית X קרוס Y שווה Z. שתיהן מקיימות. שם הייתי כאילו, אילצו אותי לעשות את זה, ככה מי שחיבר את השאלה נתן את זה. יכולתי לעשות את זה כמו כאן.
אין שום בעיה לעשות את זה כמו כאן. ואז אני אקבל את זה שהוא לאורך ציר אחר, אבל זה אותו ביטוי. אוקיי? אז אם לא נותנים לך, את עובדת לפי זה, מה שאני מציע, כי זה הכי נוח. והם לא, פשוט, כאילו, רוצים לבחור ציר Y אחר, אז הם פשוט מסובבים או הופכים את מערכת הצירים. כשמסובבים אותה במרחב, תוך כדי לשמור על הצירים והזוויות ביניהם, אז לא שיניתי כלום. אוקיי? טוב. סעיף ג' שטח, הכיוון של A הוא תמיד מיונח, אז פה יש את הכיוון של מיו. מיו ו-A, לפי מה שאני רושם, הם מקבילים ובאותה מגמה. אז אם הזרם הוא עם כיוון השעון, אז זה שלילי. לא, אבל A... אם לקחנו חיובי. חיובי, כי אמרנו שבכיוון של B חיובי. לא. פה אני עשיתי I כפול A. הכיוון, בדיוק, זה ההסכם שלנו. לפי I, אם I הוא עם כיוון השעון, אז כל הוקטור הזה מקבל סימן מינוס. או במילים, נכנס לתוך הלוח. עם כיוון השעון, פנימה. נגד כיוון השעון, החוצה. לא לקחתי כיוון A חיובי פה. הסתכלתי על I, כמו מקודם, בשאלה הקודמת אותו דבר. אם שמתם לב או לא שמתם לב, לא יודע. כן. יש כאן מיו בי, שזה זרם חשמלי כפול שטח. זרם חשמלי מכיל מטען. ואז אם את עושה את היחידות של כוח מגנטי, שזה IBL או QVB, אני אקבל ניוטון כפול מטר. אוקיי? כל היחידות שאת רואה כאן, מיו בי, זה מטר בריבוע כפול אמפר, שזה קולון לשנייה, מסכימה? כפול בי, שזה טסלה. אז אם את רוצה לעשות לפי Q ו-B, אז יש פה Q, שזה קולון. יש פה מטר לשנייה, שזה V, ויש פה טסלה. מה זה Q ו-B? Q ו-B זה כוח. אתם מאכזבים אותי. Q ו-B זה כוח. אז זה ניוטון. כפול, יש פה מטר אחד נשאר, נכון? בטוחה? כן. אז אני אכתוב את זה בכל מקרה שיהיה לכם. אני אומר פה, זה מטר כפול Q, שזה קולון, כפול מטר לשנייה, כפול טסלה, ואני אומר לכם שכל זה, כל זה, כן? כל זה, זה ניוטון. למה? כי הנוסחה של הכוח, Q, V, B. זה יחידות של Q, של מטען. זה יחידות של V, מהירות. זה יחידות של שדה מגנטי, טסלה. Q, V, B זה כוח לורנס, יש לו יחידות של ניוטון. אז זה ניוטון כפול מטר. זו שאלה טובה. תמיד התרגיל של היחידות מצוין. למה? זה מאכזב אותי עוד יותר. זה פשוט עושה לי חזרה על החוקים של הכוחות, נוסחאות, כן? טוב. אני לא מתאכזב, אני צוחק, כן? כשאני רוצה שתעשו חזרה טובה לחומר. יש לי עוד סעיף שאני רוצה לעשות בשאלה הזו, אוקיי? אז אני... יש לי מספיק זמן לעשות את זה כאן, להתחיל בלוח חדש. אוקיי. אני ארשום לכם את זה. סעיף ג' מדבקים משני צידי צידי. דלת והצדק זה תמיד היה בעיה. קוטר הלולאה שני מטענים Q שווה פלוס מינוס אחד מיקרו קולון. אז זה שני המטענים, אחד חיובי, אחד שלילי,
באחד מיקרוקולון, שואלים אותי מה צריך להיות השדה החשמלי, נשים לב, לא טועה כאן, השדה החשמלי, כך שמומנט הסיבוב, מה זה מומנט הסיבוב? זה טאו, יפה. אז זה מומנט הכוח, אוקיי? הכללי, הפועל על הלולאה, מתאפס. אוקיי, יש ציור, אני אראה לכם איפה מדביקים את המטענים הנקודתיים. אז בואו נוסיף את זה צבע אחר. אז כאן יש מטען שזה Q, וכאן מינוס Q, לאורך הקוטר, כן? Q ומינוס Q, מדביקים אותם. מדביקים אותם. כן, כוח חיצוני. כן? ואז עכשיו כל המערכת הזו היא חלק אחד, גוף אחד. אבל הוא מרגיש, הגוף הזה, שני כוחות שונים, אחד מגנטי ואחד חשמלי, יותר נכון, מומנט כוח מגנטי ומומנט כוח חשמלי. אותו גוף. אוקיי? אז הם לא יכולים לנוע באופן בלתי תלוי אחד בשני, שניהם גוף אחד. המטענים והלולאה. אני מזכיר לכם שיש זרם חשמלי, אותו זרם I, כי אחרת אין לי מה לעשות כאן. ועדיין יש לי את השדה המגנטי, שהוא בכיוון אנכית כלפי מעלה. אוקיי? זה הכיוון של B. הוא אחיד. אתם זוכרים מה הכיוון של טאו? אתם לא צריכים לזכור, אפשר להסתכל. X כובע, זה אומר, זה ימינה. אם אני רוצה שהמומנט השקול, כל המומנט יהיה 0, ועכשיו יש לי מקור חדש של מומנט, שזה החשמל, הדיפול החשמלי, אז זה צריך להיות מינוס X. אז אני יודע שזה הולך להיות במינוס X. השאלה, איזה שדה חשמלי עושה את זה? לכן אתם צריכים לרשום כאן משוואה של מומנטים, כן? לשים לב. שואלים מומנט סיבוב כללי. אז זה אומר סיגמה טאו וקטור, זה צריך להיות אפס. אין פה מומנט מסוג אחר, כן? וזה טאו B ועוד טאו E. אז זה מומנט דיפול מגנטי וזה מומנט דיפול חשמלי. זה צריך להיות שווה 0. הנוסחה למומנט דיפול מגנטי זה בעצם מיו בי קרוס בי. אני רושם את זה למרות שחישבנו, עוד מעט אני מציב את התוצאה שלנו. ועוד, טאו אי, מי זוכר מה זה טאו אי? יפה, זה פי קרוס אי. פי קרוס אי. זה שווה ל-0. יפה, יש לי משוואה יפה. סכום של שתי מכפילות וקטוריות מתאפס. הראשונה, מיו קרוס בי, זה שווה למה? המספר שמופיע שם. 6, 10 במינוס 6, וזה בכיוון X כובע, ביחידות MKS, אז זה מצוין, X כובע, ועוד, מי רוצה להזכיר לי מה זה P? יפה מאוד. מה זה L כאן? Good. אז זה שני R באיזה כיוון? Y כובע. נכון, מהשלילי לחיובי. אוקיי, אני מזכיר לכם כאן. מינוס Q ו-Q זה הוקטור L. אז P שווה Q כפול L וקטור. טוב מאוד. טוב מאוד למי שזוכר את זה טוב, כן? אז בואו נרשום כאן. יש לנו Q כפול 2R
שני R זה בכיוון Y, כן? קרוס. עכשיו אתם יכולים להגיד לי, טוב, אני אשאיר את זה ככה, ואתם תנחשו לבד. זה שווה 0. כן? יש לי את המשוואה הזו. כדי לחשב את הגודל של E זה לא בעיה. הגודל של E זה לא בעיה. כי למה? כי ברור לכם, על מנת שכל זה יתאפס, Y קרוס E חייב להיות וקטור באיזה כיוון? בדיוק. אז הוא מונח לאורך ציר X. לכן E חייב להיות מקביל ל-E. חייב להיות מקביל ל-Z. נכון? אני חוזר שוב. כל זה בכיוון X. אני דורש שכל זה גם יהיה מקביל ל-X. פלוס מינוס לא משנה כרגע. אבל הם חייבים להיות באותו כיוון, באותו, לא, אותו ציר, על מנת שהסכום יתאפס. אחרת, אני לא פותר נכון. אז Y קרוס E צריך להיות בכיוון X. לכן E צריך להיות בכיוון Z. כי זה מכפילה וקטורית בין Y לעוד וקטור יחידה נותנת X. אז מה זה? Z או מינוס Z. אוקיי? אז כשאתם מנסים לחשב את הגודל, כן? הגודל של הדבר הזה אתם עושים כפול סינוס הזווית, נכון? סינוס הזווית בין Y ל-Z זה סינוס 90, לכן זה 1, אז בקלות אני מקבל את הגודל של E. ויקטורית. כן, הזווית ביניהם 90, אז הגודל, סינוס הזווית, סינוס 90 זה 1. אני פשוט מנסה להגיד לכם שאם אני רוצה את הגודל של E, אני עושה את הדבר הבא. שני Q, כן? R כפול Y שזה 1 כפול E גודל כפול סינוס 90. למה עושה פה סינוס? כי המכפלה פה וקטורית. זה הגודל. הגודל הזה צריך להיות שווה למה? 6, 10 במינוס 6. מה עשיתי כאן? השוויתי בין הגודל הזה לגודל, הגודל של הוקטור הראשון עם הגודל של הוקטור השני. כי הם שווים בגודל, לא? אחרת הסכום לא אפס. נכון? אבל אתם מסכימים שככה ניתן בקלות לקבל את ה-E גודל, E בערך מוחלט. אוקיי? לא. אני מחשב את הגודל של E. לכן רשמתי פה E גודל. E וקטור עוד לא חישבתי לכם. אני עושה את זה לאט לאט. מתחיל מהגודל. מסכימים שהגודל של זה שווה לגודל של השני. כולם? אז גודל של מכפלה וקטורית אתם יודעים לחשב, זה מכפלה של הגדלים כפול סינוס הזווית ביניהם. הזווית היא 90, אז זה סינוס 90. האם אני צריך לחזור על זה? רק תגידו. טוב, אז אפשר לבודד מכאן את E וזהו. זה ה-E שלנו, המספר שאתם תקבלו, אני ארשום לכם, E גודל. זה 1.168.15 והיחידות זה, מה היחידות של שדה מגנטי? יפה. ניוטון לקולון. עכשיו כיוון, איך אתם קובעים את הכיוון של E? הדרישה שלכם זה ש-Y קרוס E באיזה כיוון? מינוס X, נכון. ואז אתם חושבים על וקטור יחידה מתאים, וזה יוצא מינוס Z. אוקיי, אתם יכולים להיעזר במה שרשמתי שם. טוב, אז E, נרשם כאן, E וקטור, זה שווה למינוס E, הגודל שקיבלתי, בכיוון Z. יש לכם גודל וכיוון. זה הפתרון. החלק הזה בשאלה שהוא נחשב לי יחסית קשה. לא מאוד, כן? אבל... יש פה משהו. טוב? אפשר להמשיך? אוקיי.
טוב. מה שאני רוצה לעשות עכשיו, זה לדבר על ה... אחרי שעשינו כוח על מטען, כוח על זרם, נוצר משדה מגנטי מוכן, כן? השאלה שלנו עכשיו, מאיפה השדה המגנטי הזה הגיע? מה יוצר אותו? אוקיי? אז אנחנו אומרים כאן, נרשום את זה בכותרת חדשה, זרם חשמלי יוצר שדה מגנטי. כן? אנחנו ראינו ששדה מגנטי זה תכונה במרחב שנובעת מזרמים בתחילת כל הסיפור הזה של שדות מגנטיים. אבל לא ראינו את החוק בין I ל-B. כמו בחוק גאוס למשל, שמטען חשמלי יוצר שדה חשמלי. אבל לא הייתה דרישה שם על המטען שיהיה נח או נע. אבל פה המטענים חייבים להיות במצב של תנועה. הם נעים, אחרת אין לי שדה מגנטי. אז I, שזה סקלר, יוצר V, שדה מגנטי. ואם אתם זוכרים, הדוגמה הראשונה שאני דיברתי עליה זה היה כדור הארץ. כדור הארץ זה גוף שהוא מורכב מנוזלים, גזים, מוצקים, אז הכל. במרכזו יש טמפרטורה גבוהה מאוד יחסית, לא מאוד, יחסית גבוהה, כן? מיליון מעלות. אז שם החומר מיונן, והכדור הזה מסתובב. חומר מיונן זה זרם, זה מטענים. מטענים נעים זה זרם חשמלי. אני חוזר שוב. חומר מיונן זה מטענים חיוביים, כן? כש... מאיפה הם מגיעים? בהתחלה היה אטום שמוצאים ממנו אלקטרון, אז מה שנוצר? יון, מטען חיובי. אם הוא מסתובב, אז הוא יוצר זרם חשמלי. זרם חשמלי יוצר שדה מגנטי. לכן, אם אני מצייר לכם כאן את כדור הארץ, אוקיי? מסתבר שלכדור הארץ יש שדה מגנטי, טוב, מכחול. שהוא יוצא מכאן ונסגר על עצמו, אז חוזר לכאן. טוב, אני יכול לצייר עוד אחד כזה. אני מנסה לעשות משהו תלת ממדי. אתם פשוט לא מבינים. כן, נכון? רואים? יפה, תודה רבה. אתה לא יודע כמה זה משמח אותי. לא כל כך מובן. טוב מאוד. אז השדה יוצא מכאן. טוב, מספיק לי חצי. אם אחד אמר שהוא רואים, אז זה מספיק לי. אז עכשיו אני יכול לעשות שטויות. מה שחשוב זה שהשדה יוצא מכאן. אוקיי? ועכשיו אני לא מצייר את ההמשך שלו, כי כאן זה סוליד, זה מוצק, זה חומר, כן? אבל קווי השדה הם נסגרים על עצמם. אנחנו נראה את התכונה הזו בהמשך. אבל השדה המגנטי הוא שדה כזה שיהיה נסגר על עצמו. אוקיי, אם אני מנסה ל... אוקיי. טוב, אפשר להמשיך עוד. מספיק. טוב. אתם יודעים בגיאוגרפיה, הקוטב הזה קוראים לו הקוטב הצפוני הגיאוגרפי. אוקיי? אז זה נקרא... כן? קוטב... סוף סוף יש טוש, נורמלי. צפוני, אבל... גיאוגרפי. ככה רשומים גיאוגרפי? ג'יאוגרפי. מה חסר? א' שם, משהו. איפה א', אחרי הו'? אחרי היוד. אז א', יוד, ג', ככה. טוב, תודה. עכשיו כאן אני רושם קוטב דרומי. אני מעתיק את הגיאוגרפי. ג'יאו.
אוקיי. עכשיו אנחנו נהוג לקרוא לקוטב הזה מגנטית, כאן זה הקוטב הדרומי. למה? כי אנחנו רוצים שהשדה המגנטי יוצא מהצפוני ונכנס לדרומי. אוקיי, מ-N ל-S. לא, לא מסתבכים בזה, כי זה לא חשוב. אפשר לחיות בלי זה, כן? אפילו אני לא יודע למה אני נותן לכם את זה כאן. זה מופיע בספרים, מופיע בכל מקום, אז שתדעו שנהוג לקרוא לזה ככה, הפוך מהגיאוגרפיה. כמו הכמירות וקעירות במתמטיקה, לעומת הכמירות וקעירות בגיאוגרפיה. טוב, יש לי סיבה. טוב, אז לזה אני קורא קוטב מגנטי, טוב, קוטב דרומי, מגנטי, מגנטי. וכאן קוטב צפוני, מגנטי. לשים לב שזה לא לבחינה. אני מלמד אתכם, כן? ושני הכתבים הם לא מתלכדים גם. למה? כי כדור הארץ מסתובב סביב ציר שהוא לא אנכי. סביב ציר בזווית של 11.5 מעלות לאנך. זה כבר סיפור אחר, זה פיזיקה אחרת, לא נכנסים כאן. רק רציתי לצייר לכם את זה. ובאופן כללי, כשאתם לוקחים מגנט, לא משנה מהו אורכו, יש לו שני כתבים. אין מונופול מגנטי, אין מטען מגנטי. תמיד יש זוגות, יש שני כתבים. אז אם אני מצייר מגנט, כלשהו, מגנט מלבן כזה, ואז אני מחלק אותו לשני חלקים. החלק הזה אני צובע אותו בכחול, והשני, אני לא יודע, אני אקח צבע אחר. טוב, השחור הזה. לא חשוב, כן? ואם אני מסמן את זה N, פה N, מה זה N? כן, אז מה זה North? צפון. ומה זה S? מה זה South? אוקיי, השדה המגנטי יוצא מאיפה? מהצפון. אז קווי השדה המגנטי יוצאים מכאן וחוזרים לכאן. זה רק פה, רק פה, רק בכדור הארץ או בכוכבים. אם תעשי פעם אסטרו, אז תתקלי בזה. כן. אמרת שכדור הארץ הוא מסתובב על ציר? סביב ציר שהוא... ציר שלו על כדור? לא ציר אנכי, כן? אז המגנטי הוא לפי הציר של הסיבוב. כן. אז פה... כן? מ-N ל-S. אפשר להמשיך לצייר עוד, כמובן. זהו. אוקיי, אז זה מ-N ל-S. מה שאני רוצה גם להוסיף כאן, כשאתם שוברים מגנט לשני חלקים, ואתם מנסים לקרב אותם, אתם מרגישים לפעמים דחייה, לפעמים משיכה, אז מה שקורה זה שכששני כתבים קרובים, והם זהים, אז קורית דחייה, אם הם זהים. כאילו שני כתבים שהם זהי סימן, הם דוחים אחד את השני, אוקיי? שני כתבים זהי סימן דוחיד אחד את השני, אוקיי? והמשיכה קורית כשיש S מול N, אוקיי? אם אני מביא לכם פה דוגמה של N S, ופה מגנט של N, לא, ניקח פה, אני הופך את זה ככה, N ו... נוצא משיכה. אז פה תהיה משיכה, כן? ואם אני מביא שני מגנטים במצב הזה, NS, ופה NS, אז כאן תהיה דחייה, אוקיי? כמו במטענים חשמליים, חיובי, חיובי, שלילי, שלילי. במגנטיות אין מטען מגנטי. עד היום לא היה מטען מגנטי. אנחנו מתארים דיפולים מגנטיים של כתבים, כן?
יש N ו-S. טוב, בואו נעשה הפסקה עכשיו, ונמשיך אחרי זה עם הסיפור שלנו, איך I יוצרת B. הפסקה.